רב יבוא לדבר בבית ספר, זה היום אסור. אסור לך לדבר. אם אתה כומר או קדי או פחה, אתה יכול להיכנס, יש לך שערים. תכנס. רב אסור להיכנס. לפני שנה, רבותיי, הייתי בכמה בתי ספר. הייתי באיזה בית ספר החילוני, אני אספר לכם. לפני חג שבועות. אמרו לי, הרב, בוא תדבר. אתה יכול לדבר לילדים? קטנים. גיל 12, 13, 14, 15, 16. אמרתי להם, כן. השבוע הייתי בשבוע שעבר, יום חמישי. ביקשו ממני לדבר בבית ספר. כיתת בנים, כאילו כל הבית ספר של בנות ובית ספר שלם של בנים. סיימתי לדבר עם הבנות, המורה ניגשת אליי. הרב, אתה לא מאמין, הבנות שואלות אותי, המורה, מתי הרב הזה בא עוד פעם? רוצים לשמוע אותו. סיימתי לדבר עם הבנים, מתי הוא בא עוד פעם? רבותיי, הייתי לפני שנה בבית ספר חילוני. אמר, אומר לי, בחיית, יש לך מה לדבר איתם, נראה לך שהם יקנו משהו? אמרתי לו, לא רק הם יקנו, גם אתה תקנה, שב. שב. גם אתה ילד, שב. רבותיי, דיברתי, אתם לא מאמינים, ילדים יושבים על הרצפה, לא היה מקום. היה שם איזה 250 ילד, על הרצפה ילדים ועל כיסאות, לא היה מקום. אז כולם... רבותיי, התחלתי לדבר, היה רעש. אמרתי, אני רוצה לדבר איתכם דברים כל כך יפים, טוב, חבל שאתם מפסידים את זה, אני הולך. לא! שתוק! מה אתה? שתוק, מה אתה לא רואה? רוצים לשמוע, מה אתה מפריע? אתה לא רוצה ללך. פתאום כולם נלחמים בשבילי ואני עומד. אני יודע את השיטות האלה לעשות, אני מומחה בזה. תריבו עם עצמכם. טוב, אל תריב, הוא בסדר, הוא לא יפריע. רבותיי, התחלתי לדבר, סיפרתי עליהם מה זה חג שבועות, מה זה מעמד הר סיני, רבותיי, ככה, תסתכלו. עברה שעה. אני אומר להם, ילדים, אני חייב לסיים. זה לא היה תזמון, זה כולם יחד. לא! תמשיך! אני אומר למורה, אני יכול להמשיך? הם רוצים! שעה וחצי אני מדבר אליהם, והם לא מסכימים שאני אסיים לדבר. הוא אומר לי, תגיד, איך אתה יודע לדבר לילדים? אמרתי לו, אני יודע לדבר לכולם, כי אני מדבר מפה. כשמדברים מפה, אפשר לדבר לכולם. אני לא מרצה. אני לא מרצה. אני פשוט מדבר מהלב. כואב לי, ואני מדבר. והסברתי להם מה זה תורה, ומה הם מפסידים כשהם הולכים לרחוב, מה הם יכולים להרוויע. רבותיי, יצאתי החוצה, ואני תשמע, זה לא יאומן כי סופר. יאומן גם יאומן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לתורה יש הרבה מה למכור. לרחוב כבר נגמר מזמן מה למכור, וזה הזוי. כולה 70 שנה יש את הרחוב הזה, והוא כבר נגמר לו כבר הסחורה. ותראו את התורה שלנו, רבותיי, תראו כמה שנים. 3,300 שנה, או, כמה יש למכור. אפשר למכור ולמכור, כי טוב שחרך משחר כסף, וכל חפציך לא ישבובה. רבותיי, זה חתיכת סחורה שלא נגמרת. זה ים שאין לו סוף.